שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט. והיום אני עושה משהו שאני עושה מדי פעם, שאני מקליט סיפורים אה, מעוררי השראה, אה, גם בשבילי וגם בשביל להפנות מטופלים שלי. הקשיבו על דברים מאוד מאוד מיוחדים, מאוד אה, קיצוניים, דברים שקרו לאחרים והם הצליחו להתגבר, והפעם זה גם מישהו משלנו. הזמנתי את אה, אייל אנקור, שהוא פיזוטרפיסט, אה, ככה... לחלוק איתנו את, ה, את הדברים האלו, ואני חושב שתציג את עצמך ואז אנחנו נוכל להתקדם. אז אני אייל, אני פיזיותרפיסט מזה שלוש-ארבע שנים. <coughs> בין היתר גם מדריך חדר כושר משנת 2012. עובד גם באופן פרטי, גם <coughs> בקופת חולים. ועושה עוד כמה דברים, <coughs> מרצה ב... בקורס מדריכי חדר כושר ומתעסק הרבה באימון ושיקום של אוכלוסייה מבוגרת. איפה, <coughs> איפה למדת? למדתי באוניברסיטת חיפה, סיימתי את התואר בשנת 2019 ואת הקורס מאמנים, למדתי לפני מיליון שנה בבית ספר למקצועות הספורט. אז קודם כל התחלת בתור מאמן כושר, היית גם עבדת בתור מאמן כושר? התחלתי בתור מאמן כושר, בהתחלה עשיתי את הקורס כזה תוך כדי סוף השירות הצבאי, כזה התפנה לי קצת זמן בחודשים האחרונים של השירות, עשיתי אותו במסגרת של סופי שבוע, כזה ימי שישי. בהתחלה לא התעסקתי בזה בכלל, ואחרי, תכף נגיע לזה, באיזשהו שלב, כזה... משהו כמו שנה-שנתיים אחרי שסיימתי את הקורס, גם התחלתי לעסוק בזה ב... ב... כחלק מהעיסוק שלי והפרנסה, כאילו, כן. הבנתי. טוב, אז הרבה פעמים אני שואל מי שמתארח אצלי, איך הוא הגיע להיות פיזוטרפיסט? ואצלך נראה לי, כאילו אם לא הייתי מכיר את הסיפור שלך ומכיר אותך קצת, אז הייתי שואל אותך והייתי בטח מניח שזה מ... תחום הכושר וכולי, אבל נראה לי שזה, שזה משהו אחר, נכון? כן, אז uh, בעצם אני... גם לקראת סוף השירות uh, היה חסר לנו חובש ביחידה, אז uh, החלטתי לצאת לבש... לקורס חובשים, חובשים קרביים. Uh, עשיתי את הקורס 3 ארבעה חודשים, חזרתי ליחידה, כבר לא נשאר לי הרבה זמן לשרת, uh, משהו כמו בערך חצי שנה. Uh, ואז... אחרי שחזרתי ל... ליחידה, ראיתי, וואי, איזה כמה כיף זה ללמוד, ומאוד נהניתי בקורס, ואנטומיה, וקצת גופה אדם וכאלה. ותמיד אהבתי ספורט, ואמרתי, טוב, יאללה, נצא לקורס מדריכי חדר כושר. באמת התמנה לי קצת זמן, גם סיימתי תפקיד ביחידה. ואז שוב, התחלתי ללמוד את הקורס, סיימתי, לא ממש התעסקתי בזה, אבל תמיד כאילו התאמנתי בעצמי, וכאילו הסתיימתי את מה שלמדתי שם על עצמי. ואז כמו כל דבר בעצם, אז כמו כל מה שאנשים עושים, כזה השתחררתי מהצבא, קצת חיפשתי את עצמי, אמרתי, טוב, אני אעבוד כמדריך כושר, אני לא אעבוד כמדריך כושר, ובסוף סיימתי כברמן. <laughs> הייתי צריך כסף יחסית מהיר, ורציתי לחסוך כמה שיותר, ובאמת מצאתי איזושהי מסעדה שהרווחתי בה לא רע. Uh, ובעצם הפסקתי, לא נגעתי בזה במה שלמדתי בקורס מלחי uh, חדר כושר. Uh, ואז uh, חסכתי כמה חודשים. Uh, הייתי חייל משוחרר, בן 21. Uh, ומה שחיילים משוחררים עושים אחרי שהם חוסכים כמה חודשים, זה בעצם כאילו כזה המסלול שהרבה uh, uh, מכירים, זה לטוס, לחפש את עצמי קצת בעולם. Uh, תוך כדי uh, הכרתי... הכרתי את הבת זוג שלי. אז בזמנו, עומר. זה היה משהו כמו, הכרתי אותה פחות או יותר שהשתחררתי, משהו כמו ארבעה, חמישה חודשים לפני החופשה, לפני הטיסה לחול. ואז באמת בא... ככה הטיסה הלכה והתקרבה, סגרתי כרטיס טיסה עם שני חברים שגדלתי איתם, תושבי היישוב, וכזה זרמנו. הייתה אמורה להיות טיסה ארוכה, משהו כמו בין שמונה חודשים לשנה צפונה. לאן? להודו. להתחיל בהודו, היה לנו כרטיס טיסה להודו וכרטיס פתוח כזה. לא היה כרטיס חזור. אמרנו נתחיל בהודו ונתגלגל משם. היה כל מיני כיוונים, נפאל, פיליפינים. אמרנו נזרום, מה שהם, כמו כולם. ואז באמת עברו הימים, עברו השבועות. והתקרבה הטיסה. התקרבה הטיסה, וככל שהלכה והתקרבה הטיסה, גם uh, התחזקה המחשבה ש... אוקיי, uh, okay, הכרתי את הבת זוג שלי, ואנחנו באמת, כאילו, הקשר הולך ומתחזק, וכאילו כזה, מה עושים? בוא נגיד שקניתי את הכרטיס טיסה, לא, המחשבה לא הייתה ש... Uh, המחשבה לא הייתה... Euh, להכיר את עומר, uh, בדיוק. כאילו, לא, לא תכננתי להיות בזוגיות, בטח לא זוגיות רצינית, כי ידעתי שעוד כמה חודשים אני... קנית כרטיס לבד. Uh, כן, קניתי כרטיס לבד. Uh, ואז בעצם uh, uh, עברו הימים, והגיע המועד של הטיסה. עומר uh, טסה כמה ימים לפניי, האמת, ליפן עם המשפחה, למשהו כמו חודש, ואנחנו כזה... כשדיברנו אם נשאר ביחד, לא נשאר ביחד בסוף חופשה של שנה, החלטנו כזה סוג של... איך, איך אני אוהב להגיד את זה? החלטנו לא להחליט. כאילו טסתי עם, עם שני החברים שלי וכזה... נשארנו כאילו כבני זוג, אבל היא כרגע לא הייתה אמורה להצטרף אליי. ובאמת היה... טסתי להודו עם, עם שני החברים והיה אחלה והיה כיף, ובין לבין היה כזה... תקשורת עם עומר, השתדלתי לא להיות יותר מדי מצד אחד עם הטלפון, רציתי קצת להתנתק, קצת uh, כזה לשחרר, מצד שני, כאילו, יש לי בת זוג בארץ. Uh, היא כבר הייתה בארץ. היא, והיית... היא חזרה לארץ, אני כבר הייתי בהודו, הייתי משהו כמו חודש, חודש וחצי בהודו, ובאחת uh, השיחות שלנו שם החלטנו באופן ספונטני שהיא מצטרפת אליי. Uh, אז uh, זה ממש לא היה התכנון, אבל פשוט הרגשתי שכאילו משהו כזה, משהו לא שלם. אתה יודע, משהו לא שלם, היה היה כיף, היה מגניב, הכרתי אחלה חברה, ראיתי אחלה נופים, אבל זה כאילו, זה, זה, לא, זה לא הרגיש שלם. ואז באמת החלטנו באופן ספונטני שהיא מצטרפת אליי, שכבר ידעתי שהיא מצטרפת אליי, שאני טס לנפאל, משהו כמו כמה, שלושה, ארבעה שבועות אחרי שהיא מצטרפת. ואז בעצם עברו הימים, ועומר הצטרפה אליי, משהו כמו... אני חושב כמעט חודש וחצי, חודשיים, אני לא, לא סגרו בדיוק על הזמן, אחרי שטסנו. והיינו כמה שבועות בהודו, היה ממש ממש כיף. אני התחלתי לטייל איתה, מדי פעם גם נפגשנו עם החברים שלי. ו... ובאמת, אחרי משהו כמו שלושה שבועות, טסנו לנפאל. וגם בנפאל היה אחלה, היה כיף. הגענו לנפאל, היה מאוד נחמד. Uh, הלכנו לעשות את טרקע אנפורנה, אני מניח שחלק ממי ששומע מכיר את הטרק, את הטרק הזה מצלצל ומוכר, uh, ובאמת היה, uh, היה מאוד נחמד בימים הראשונים באנפורנה, ואז uh, uh, באחד הימים שקרנו בבוקר היה התחילה לרדת שלג, אוקיי? Okay, התחילה לרדת שלג, uh, משהו שהוא יחסית uh, די uh, חריג. ב במהלך הטרק? במהלך הטרק. קמנו, ב, הלכנו לישון, היינו ב... שכחתי, כפר לדעתי בשם פיסנג, כשאנחנו אה, אה, הלכנו לישון, היה אה, אה, נוף רגיל. קמנו בבוקר, ראינו שיש משהו כמו חצי מטר שלג. וואו. כן. אה, ואז כזה, באמת, אה, דיברנו עם המארחת שלנו בגסט והתלבטנו עם, אה, אם... אם להמשיך בכלל? או כאילו זה, והיא אמרה שזה מאוד מוזר, היא לא מכירה בתקופות הזו של השנה, כאילו... היא, היא לא כל כך ידעה לענות לנו. אוקיי? Okay. Yeah, זה היה משהו שהוא היה די חריג. אמרנו שנחכה רגע עם היציאה. המתנו איזה שעה, שעתיים, שלוש, לא זוכר בדיוק כמה. ואז החלטנו בסוף כן לצאת. בסדר? החלטנו כן לצאת. היינו בכפר בשם פיסג, והיינו צריכים להמשיך לכפר שנקרא מנהנג. ובעצם זו הליכה שאמורה לקחת משהו כמו בין ארבע לחמש שעות, קצת יותר, קצת פחות, תלוי בקצב שאתה הולך. במהלך ההליכה השלג ממש, ממש ממש התחזק. היה ממש קשה לראות את הדרך. ראינו קצת עצים נופלים סביבנו. הייתה... תחוש... הייתה תחושה לא נעימה, בוא נגיד ככה. בוא נגיד שאנחנו, ממה שהבנו מהמפה וממקומים שראינו בדרך, אחרי משהו כמו 7-8 שעות הליכה, היינו פחות מחצי מהדרך. <אח> דרך שאמורה לקחת 4 שעות, בשבע שעות התקדלנו. פחות מחצי. כבר היינו... אה, התחיל להיות כבר לא נעים, היה מאוד קר, היה מאוד... אה, אה, תחושה... התחילה אפילו, אני, אני לא יודע להגיד אם תחושה של חרדה, כי לא באמת ידענו אה, מה, מה המצב שלנו, אה, אבל אה, למזלנו הצלחנו למצוא איזשהו כפר בדרך שלא היינו אמורים להגיע אליו, לה, והחלטנו שאנחנו נשארים לישון בו. אה, נשארנו לישון בו, ויום אחרי זה באמת מזג האוויר יתבאר. ואז כשעלינו למעלה הבנו שבעצם אה, אה, היינו עדים או חלק מאיזושהי סופת שלגים מאוד קיצונית, אה, לדעתי אחת החזקות שהיו שם מהשנה האחרונות, וגם כחלק מהסופת שלגים הזאת גינון שגם היו הרבה מאוד הרוגים. אה, גם במפולת שלגים שקרתה ב אה, בכפרים הקצת יותר גבוהים וגם... אה, אנשים שקיבלו היפותרמיה ו... בפס? מה זה כן, היה בסיפור כן, הזה כן, עם הישראלים? כן, כן נכון. כן. אתה, אתה יודע שהערכתי כן. את, את... ראיתי בחור בשם, מי זה? מור? מור, נכון, בדיוק. נכון, כן. אז באותו כן, שלב כן, זה? זה היה באותם ימים, אנחנו פשוט טעינו איזה שניים, שלוש, שלוש כפרים מתחת. וואלה. אז מן הסתם, ככל שאתה במקום יותר גבוה, אז השלג הוא הרבה יותר אגרסיבי ומזג האוויר יותר קיצוני. וואו. הם כאילו החבר'ה שהיו הישראלים שהיו בשפת שלגים, שגם בה נהרגו החבר'ה הישראלים, הם בעצם היו... יצאו יומיים שלוש לפנינו לטרק. Mm -hmm. מה שהפריד בינינו לבינם זה היה יומיים שלוש uh, הליכה. קטע. הם הקדימו אותנו בשלוש ימים. Uh, ובאמת גם הפס נחסם, אי אפשר היה לעבור, בסדר? חלק מהחבר'ה מהטרק הם באמת uh, יצאו uh, במסוקים, חזרה לתחילת הטרק. אנחנו החלטנו שאנחנו חוזרים חזרה ברגל. אי קום. אפשר היה לעבור, חסמו את המעבר ובאמת חזרנו חזרה. Uh, לאורך כל הטיול היינו אני uh, עם, uh, עם uh, עומר, הבת זוג שלי. ועם עוד, uh, עוד כמה חברים שטיילנו איתם, עשינו איתם את הטרק. עוד איזה זוג חברים ועוד איזה uh, שני חבר'ה uh, שהכרנו שם. Uh, ובאמת היה סוג של כזה, ש... היה סוג של שוק. כאילו, אמרנו, זה, זה תמיד נורא רחוק, בסדר? תמיד אתה רואה את זה באיזושהי כותרת בעיתון, uh, ותמיד אתה, כאילו, זה, זה תמיד אצל מישהו אחר. לפחות מה שקרה לי, אני אף פעם... לא הייתי אה, אה, חלק מאיזשהו אירוע כזה אה, מטלטל או מסעיר, וגם עכשיו זה כאילו היה מאוד קרוב אלינו בסוף, מה שהפריד בינינו לבינם זה היה יומיים, שלוש הליכה, אבל זה לא היה ממש... זה לא היה מוחשי, בדיוק. עדיין. לא הבנו את סדר, ה את סדר הגודל של האירוע בסיטואציה שבה נמצאנו. כן. למרות שהיה אסופת שלגים, ולקח לנו המון זמן להתקדם, ו... ראינו קצת שלג נופל סביבנו, ועצים, וענפים, ואיבדנו כזה את, את כל ההתמצאות, אבל זה לא ממש, באמת הבנו את סדר הגודל של האירועים. גילינו שגם היינו מנותקים קשר, איזה שלושה ימים, כאילו, המשפחות שלנו לא ידעו מה איתנו, היינו ברשימה של כאילו אנשים שנמצאים על הר ולא יודעים כאילו מה גורלם. ואז באמת ירדנו חזרה ברגל, חלק המתינו וירדו עם מסוקים, אנחנו אמרנו, יאללה, ננצל את זה, נעשה גם הליכה בחזור. ואני רץ קצת קדימה, כי אני לא רוצה לעכב אותך יותר מדי. החלטנו שאנחנו עושים עוד טרק, בסדר? אני ועומר, הפעם החלטנו שאנחנו יוצאים אליו לבד. ואמרנו, אוקיי, כאילו, המשפחות דאגו, דיברו, התקשרו, חברים, מה איתכם, הכל בסדר? חלק ייעצו לנו אולי לעבור מדינה, חלק אמרו לנו אולי לא כדאי, הסתכלנו בתחזיות, מזג אוויר, הסתכלנו על האזורים. Uh, וראינו שכאילו באמת אין איזושהי, אין איזשהו משהו שאמור לי לבוא עוד פעם משהו חריג, כאילו. ו, uh, אז החלטנו שאנחנו הולכים לאזור אחר של המדינה, שנקרא אלנקטן, לבצע טרק שהוא גם מאוד מוכר, מאוד uh, פופולרי בקרב מטיילים, שזה אגמים הקפואים. Uh, אז היינו כמה ימים בקטמנדו, בעיר בירה, התארגנו מבחינת ציוד, אמרנו הפעם נתלבש חם, נתארגן מבחינת מפות, איך להגיע, איך... לבוא כמה שיותר מוכנים מבחינת ציוד, מבחינת אוכל. ששוב, ברקע תמיד יש את העניין של כאילו, בואנה, לפני פחות משבוע נהרגו פה כמה חבר'ה ישראלים, בסופת שלגים, ועוד הרבה חבר'ה שהם לא ישראלים. וזה ליווה, כאילו, זו הייתה קצת אווירה כזאתי... לא נעימה, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל שוב, במחשבה שצריך להמשיך, כאילו. אין מה לעשות, צריך להמשיך. ובאמת באותו בוקר שהחלטנו לצאת, הכל היה אחלה, קמנו בבוקר, ישבנו בבית קפה ועלינו על האוטובוס, בתחרה המרכזית, לכיוון התחלה של הטרק. האוטובוס היה די עמוס, אני לא יודע אם אם אתה היית או איזה. זה, אם מכיר את זה. לא משהו חריג, לא משהו שלא ראיתי בעבר. בוא נגיד שבאוטובוס של 30-40 מקומות, בפנים יש איזה 50-60, זאת אומרת, אנשים עומדים במעבר, אנשים יושבים במקומות של 2-3, ועוד איזה משהו כמו... בין 15 ל-20 אנשים שיושבים על הגג. ובאמת התחלנו את הנסיעה, שוב, לא, זה לא, לא גרם לנו להרים גבה, כי זה משהו שכבר ראינו מספר פעמים בעבר. ו... התחלנו את הנסיעה, ומשהו כמו, ש... לדעתי, בין שעה וחצי לשעתיים מתחילת הנסיעה, האוטובוס לקח סיבוב אחד קצת יותר מדי מהיר, והוא הידרדר לתוך תהום. אנחנו שנינו ישנו, גם אני וגם עומר. בעצם הפעם האחרונה שראיתי אותה היה שהלכנו לישון, היא נרדמה לי על הכתף, ישבנו במושב האחורי, מצד... שמאל לדעתי, ובאמת נרדמה לי על ה... אני הייתי כאילו ליד החלון, היא נרדמה עליי, אני הרדמתי לחלון, ובאמת, זאת פעם אחרונה שראיתי אותה, פעם הבאה שכאילו התעוררתי, הייתי ב... בתחתית של ההר. האוטובוס החליק משהו כמו בין 15 ל-20 מטר למטה. אני לא זוכר את זה, אבל חבר'ה שישבו לידי אמרו לי, שאחרי שהוא החליק משהו כמו 15-20 מטר למטה, Uh, אני חילצנו את עצמנו כמה חבר'ה מה, מהחלון, uh, אני ועוד איזה שתי בחורות ישראליות שישבו לידינו, uh, וכשחילצנו את עצמנו מהחלון, מסתבר שאנחנו היינו ב... לא היינו בקצה התהום, אז uh, הם uh, חילצו את עצמם ונשכבו על הרצפה, ואני ניסיתי לעמד ונפלתי עוד איזה 10-15 מטר למטה. Uh, ושם בעצם גם קיבלתי את הפציעה הרצינית שלי. את זה אתה לא זוכר? את זה אני לא זוכר. הם ראו אותי נופל למטה, מחליק למטה עוד איזה 10-15 מטר. זאת אומרת, אתה ו... זוכרת שחילצת את עצמך? אוקיי, ואז שוב, את זה אני לא זוכר, ואז אני זוכר שהתעוררתי, פשוט ראיתי את האוטובוס 15 מטר מעליי, מט ליפול, ומשם אני כבר זוכר הכל. Uh, אני מנסה לקום ולא מצליח, uh, הרגליים לא משתפות פעולה, כאב, לא יודע אם להגיד בהתחלה זה כאב, אבל אחרי כמה שניות גם התחילו כאבים. Uh, כמובן שאני מהרגע הראשון מחפש את עומר, uh, צועק לה, מנסה לגרור את עצמי, לא מצליח. Uh, ובאיזשהו uh, <coughs> שלב הגיעו כמה חבר'ה, ירדו למטה, uh, uh, גררו אותי הצידה כדי שהאוטובוס באמת הוא... שלא ייפול עליי, כי הייתי ממש מתחת לאוטובוס. אני רץ קצת קדימה, כדי שיהיה לנו גם זמן להספיק דבר, לדבר על דברים אחרים. אני כל הזמן מחפש את עומר, מבקש שימצאו אותה, לא מסכים להתפנות. הגיע איזשהו אמבולנס, לא הסכמתי לעלות עליו, לא יודע כמה זמן זה היה בדיוק, אתה קצת מאבד תחושת זמן ב, ברגעים האלה, הכל מסביב, בלאגן, דם. צרחות, בכי, אנשים שוכבים על הרצפה בכל עבר. אני לא מסכים לעלות לפינוי, אבל כחלק מהנפילה אני נכבלתי גם בראש ובאוזן. פשוט ירד לי המון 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 דם, לא ידעתי מה המצב שלי, אבל באיזשהו שלב גם פינו אותי בכוח. כי פשוט, לא יודע, אני מניח שפחדו להידרדרות של המצב הרפואי. אני רץ קדימה, שעתיים נסיעה בטנדר לקטמנדו, שמו אותי שם באיזה בית... לא יודע אם נקרא לזה אפילו בית חולים, באיזה מרפאה מקומית, קצת תפירות, קצת זה. כל הזמן מנסה לברר על עומר, זה, אני בלי טלפון. הטלפון שלי לא עליי, התיק שלי לא עליי. אני רץ עוד קצת קדימה. אם יש לך שאלות, כמובן, שאתה מוזמן לעצור אותי. <אז> באיזשהו שלב לקחו אותי למכון צילום להבין כאילו מה חומרת המצב, ושם בעצם הצלחתי לבקש מאיזה תייר שבמקרה עבר שם לא היה קשור לתאונה, מכשיר סלולרי. <אז> לא, הדבר הראשון שחשבתי עליו, אמרתי, טוב, אני שאלתי, אמרתי לו שהייתי מעורב בתאונת דרכים, והוא נפצע, לא יודע, באיזה כדורגל או משהו, לא, בלי קשר. אמרתי <אז> לו <אז> שהייתי מעורב בתאונת דרכים, <אז> ואני מחפש את הבת זוג שלי. <אז <אז> ישראלי <אז> או... לא, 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 לא. איזה סיני. או לא יודע מה הוא היה. יש לי, זה מצחיק, יש לי עד עכשיו את ההודעות האלה בפייסבוק, שאני פשוט נכנסתי למשתמש שלי בפייסבוק, זכרתי את הסיסמה, uh, ועבר כבר... כמה שעות טובות? כמה שעות. בארץ יודעים כבר שהיינו מעורבים בתאונה. Uh, עבר כמה שעות טובות, בארץ יודעים שהיינו מעורבים בתאונה, uh, אני מוגדר כנעדר, שוב, בסדר? ו... סליחה, אימא. <laughs> <laughs> uh, לדעתי כבר בארץ גם אפילו יודעים שעומר נהרגה. כי זה באמת לקח המון זמן עד שמצאו אותי. וכשנכנסתי לפייסבוק, אז ישר קפץ לי הודעה של אחד מהחברים שלי שהייתי בצוות בצבא. אז אמרתי לו, תשמע, אלון, הייתי מעורב בתאונת דרכים קשה. היינו על אוטובוס שנפל, אני לא יודע מה הייתי, אני לא יודע איפה אני, אני רק יודע שאני לא מצא את עומר, אני נפחד שהיא מתה. ככה אמרתי לו. איך גא... התחושה? האמת שלא. שוב, כשאתה נמצא בתוך איזשהו אירוע כזה, נראה לי ה... התת מודע שלך, או המנגנון הגנה, זה תמיד כאילו... לחשוב כמה שפחות גרוע, לפחות אצלי, תמיד אני הייתי כזה. אה, לא הייתה לי תחושה, אבל אה, לאט לאט התחיל להתבהר המצב. הרגליים עוד לא עובדות, אני שוכב במיטה. אה, שלח... הוא רשם לי, הכל יהיה בסדר, אני אדבר עם אמא שלך, אני זהו, מכיר טוב, כאילו, משפחה, חברים. ומשהו כמו שנייה אחרי זה נכנס ה... השגריר. של ישראל בנפאל והרב של בית חב"ד מצאו אותי, ובמקרה גם באותו רגע אימא שלי הייתה על הטלפון. התקשרה אליהם, נו, מצאתם את הבן שלי. ואני שוא, שוא, הוא עונה לטלפון ואני פתאום שומע את הכל של אימא שלי. אני, אני זוכר איך אני חוטף לו את הטלפון מהיד, וכאילו שם שמה... הרשתי לעצמי שנייה לשחרר. ועד, עד אז הייתי נורא כאילו... אתה יודע, אתה רוצה לנהל את המצב, למצוא את עומר, לראות מה המצב מה פה. אני זוכר ששם התפרקתי, אמרתי לאמא שלי, כאילו, די. בואי הקחו אותי הביתה. עוד לא סיפרו לי על לומר, שאלתי אותם מה איתם וזה, ו... שאלתי אותם מה איתם, אמרו שהם לא יודעים, הם מחפשים, הם חושבים שיהיה בסדר, ובאמת העבירו אותי לבית חולים נורמלי סוף סוף, באמת ברמה גבוהה. עשו לי שם את כל הצילומים, סיטי ראש, רנטגן. אתה עדיין לא יודע מה קורה אה... עם מה. לא יודע מה קורה עם עומר, אחרי כל הבדיקות שעשו לי, לראות שאין דימויים פנימיים, ולראות מה חומרת המצב, ופגיעות רציניות, אז באמת נכנס הרב של בית חב"ד יחד עם השגריר, וסיפרו לי שעומר נהרגה. כמה שעות אחרי זה כבר כל החדר מפוצץ בחברים, חברים של חברים, חברים של חברים של חברים. החבר שלי, שזה שטסתי אותו מהארץ, היה בנפאל באותה תקופה, לא היה איתנו בטרק, גם הגיע בלילה. <laughs> אני רץ קדימה עוד טיפה, כי יש לנו עוד הרבה על מה לדבר. ושורה התחתונה, אה, כמה ימים אחרי זה טיסו את עומר לארץ. הייתה הלוויה, אני לא הייתי נמצא בה לצערי, כי אני עדיין לא הייתי יציב ברמה הרפואית. אה, מבחינת הפציעות אה, שלי היה לי, אה, שברתי 12 חוליות ברמות שדרה, אה, עם קצת פגיעות ראש, קצת עוד פגיעות גפיים, לא משהו רציני. אה, העניין הוא היה שהייתה לי חוליה אחת L2, שהיא הייתה ממש מרוסקת לגמרי, ואחד מהזיזים שלה ממש היה הלכות שדרה. ופשוט היה, היה עניין עם החברת ביטוח, שלא של... הסכימו להטיס אותי בהתחלה לארץ גם, בסדר? אימא שלי הגיעה אליי, אליי לנפאל יחד עם אחותי התאומה, ועוד כמה חבר'ה שהיו איתי מהבית ספר, מהתיכון, אתה יודע, זה כזו תקופה שכולם מטיילים בחו"ל, אז כן. כולם זה, ובאמת לא הסכימו להטיס אותי לארץ. אז לצערי בהלוויה לא הייתי. כמה ימים אחרי זה באמת הגיע הצוות מיוחד של הפניקס, וכן, לא רואים, אבל יש פה איזה יתוש מעצבן. הגיע צוות מיוחד של הפניקס, ובאמת הסכימו בסוף לבצע את הטיסה. נחל גם לחץ מאוד גדול שלי ושל המשפחה ושל עוד חבר'ה שהיו מעורבים. הגעתי לארץ בהטסה רפואית, על כל המשתמע מכך, מנוף שמגיע לבית חולים, מרים אותי באלונקה. אמבולנס, מפרקים את המטוס מלמעלה, שמים אותי בתוך המטוס, קונקשן בטורקיה של עשר שעות, שוכב במטוס, אה, ואז עוד טיסה לארץ, ונחתתי ישר כאילו אמבולנס לאיכילוב. אה, מגיע לאיכילוב, מתקבל בן אורך הכירורגית, רוצים להבין מה חומרת המצב מבחינת אה, פגיעה עצבית. אה, לא יודע איך להסביר את זה, ששוב, עם כל מה ש... כל הנפילות וכל זה... אין פגיעה עצבית, רק פגיעה אורתופדית, זאת אומרת, רק שברים אה, בעמוד שדרה, מתוך 12 חוליות שבורות, שלוש חוליות מרוסקות, אה, לדעתי L1, L2, L3, ועדה רפואית, עניינים בבית חולים, מתייעצים כמה מומחים, אה, ומנתחים, מנתחים, עושים ניתוח, קיבוע עמוד שדרה, מחוליה... אה, L1 ל-L3, שמים איזה כמה פלטינות, נשאר עוד כמה ימים להשגחה, ובעצם משהו כמו שלושה שבועות מהיום של התאונה עד שאני מגיע הביתה. מגיע הביתה גם בגלל שרק חלק מהחוליות נותחו, ולא לא ניתחו את כל החוליות, אז הייתי גם עם איזשהו סעד מכוך כזה לעמוד שדרה, שהייתי צריך להיות איתו שלושה חודשים, שהוא בעצם לא בא להגן על החוליות המרוסקות שנותחו, אלא דווקא על ה... שאר החוליות שכאילו משמש כמו איזשהו גבס לעמוד שדרה. בדיוק, שלא תהיה תזוזה ותת זמן להחלמה לחוליות. מן הסתם, לא רוצים לחבר את כל החוליות של עמוד שדרה במוד, כי אז זה באמת גם מאוד יכול להגביל אותך בתנועה של היום-יום. ואז מתחיל השיקום. מתחיל השיקום. התקופה המשמעותית, אני משער. גם שיקום הנפשי וגם השיקום הפיזי. אני זוכר שפגשתי את הרופא שאמור לנתח אותי פעם ראשונה, שאלתי אותו, תגיד, אני אוכל לחזור לרוץ? אז הוא אמר לי, ברור, למה שלא תוכל לחזור לרוץ? האמת שהיה קטע, כי כשהיינו בנפאל בבית חולים, אז במקרה היה שם רופא מומחה עמוד שדרה מאיכילוב, שהוא נתן גם חוות דעת שהוא uh, דיבר עם החברת ביטוח, שהוא מאשר, uh, שהוא ממליץ לבצע את הניתוח בארץ, שהוא חושב שהסיכון של לבצע את הניתוח בנפאל הוא משמעותי יותר מסוכן מלטוס את התוצאה הרפואית לארץ. Uh, ובסוף גם הוא אחד מהצוות שניתח אותי בב בבית חולים, uh, דוקטור לדור. Uh, וחוזר לבית, עושה קצת פיזיותרפיה במסגרת ביקורי בית של הקופת חולים, כי שוב, אני עדיין עם מסד, אי אפשר יותר מדי, אין הרבה מה אין הרבה מה לעשות, אין הרבה מה לעשות. קצת הליכות, קצת עלייה קצת האצבעות, ואז... אבל אתה מבין מה קורה איתך בתקופה הזאת? אתה מבין איפה אתה עומד, גם מבחינת השיקום, גם מבחינת אה, עומר, אה, מה קורה עם החיים שלך? זה, זה מצחיק, כי תמיד ש... אתה יודע, אני, אני זוכר שבאותה תקופה, קצת לפני, קצת אחרי, כשאתה מדבר עם חבר'ה צעירים ממך או מבוגרים ממך, אז הם אומרים לך, תשמע, אני חזרתי אחרי צבא, אחרי טיול אחרי צבא לארץ, איזה כאפה קיבלתי. כן. Okay. אה... אז קח את הכאפה הזאת ותכפיל אותה. במיליון, ואז תעשה עליה גם חזקה, וזה בעצם התחושה שאני חוויתי. אתה יודע, אני לא אדבר איתך עכשיו על כל השלבים של ההבל והאובדן, מן הסתם היו ימים טובים יותר ובעיקר ימים טובים פחות, אבל כאילו, אני זוכר שבאותה תקופה גם פחות... שמע, תמיד הייתי פעיל. ספורטיבי, התאמנתי כל החיים, uh, עוד, לפני ה... עוד לפני החופשה, uh, במהלך השירות הצבאי, לקראת החפשה שעשיתי גם את המרתון הראשון וגם את המרתון השני בצבא, שזה משהו שהוא גם יחסית די חריג ב... לילד בן 19-20. ואני זוכר שתמיד דיברו איתי, כאילו, כל הזמן על הפן הפיזי, אני עם החוך, אני בכאבים היסטריים, כאילו, באמת, כאבים נוראים. Uh, והדבר היחידי שמעניין אותי זה כאילו uh, כמה שאני כאילו מתגעגע אליה וחושב עליה וכאילו uh, אני עושה את מה שצריך לעשות. אני קם בבוקר, לוקח שני מקלות נורדיים והולך, יוצא להליכה של שעה, עושה את היישוב שלוש קילומטר, לוקח לי משהו כמו שעה, שוב, מן הסתם היו ימים קצת פחות טובים שנשארתי במיטה ו... ו... ולא הסכמתי לצאת ובכיתי, אבל באופן כללי אני על אוטומט. קם בבוקר, עושה את ההליכה שלי, חוזר לבית, בית שתי קומות, עולה, יורד, עולה, יורד, הראש כל הזמן על אוטומט, אוקיי? מגיע הפיזיותרפיסט של הקופת חולים, פעם, פעמיים בשבוע, ובאמת אחרי חודשיים, שלוש, אני זוכר שחיכיתי לזה כמו, לא יודע מה, זה... פשוט להגיע לביקורת של המומחה עמוד שדרה, צילום רנטגן, אפשר להזיז, להוריד את המכוך ו... ולהתחיל לעבוד. אישרו לי שיקום יום בבית לוינשטיין. הייתי מגיע משהו כמו ארבע פעמים בשבוע לבית לוינשטיין, שמתוכם שלוש פעמים בפיזיותרפיה ו... ופעם בשבוע בבריכה. אני זוכר שהייתי אמור להיות שם משהו כמו... שלושה, ארבעה חודשים בשיקום יום, תוך כדי התחלתי גם פסיכומטרי. אמרתי, כאילו חיפשתי רק להעסיק את עצמי, בין אם ברמה הפיזית ובין אם ברמה הנפשית. התחלתי פסיכומטרי עם, עם חבר שגם טייל איתי, עם שחר, שהוא חזר איתי לארץ, ו, ואני זוכר כמו משהו אחרי כמו חודשיים הפיזיותרפיסטית שמה, אומרת לי, תשמע, נראה לי שכאילו מספיק, אתה בסדר. Eh, כמובן שלא הייתי במצב שאני היום, אבל eh, אתה יודע, מסיים שם את היום eh, בבית לוינשטיין, כמה שעות, חוזר הביתה, מנוי לחדר כושר בבריכה, הולך, שוחה עוד שעה, אחרי זה הולך שעה לחדר כושר, עושה עוד תרגילים. Eh, שוב, אני מניח שזה גם איזשהו מנגנון כזה של כאילו... מנגנון הגנה. כן, אתה כל היום עסוק. או שאתה עושה פיזיותרפיה, <coughs> או שאתה שוחה, או שאתה בשיעורים ולומד לפסיכומטרי. לקראת סוף השיקום בבית לוינסטון, כבר התחלתי לראשונה באמת לאמן, בסדר? פתחתי עוסק פטור של מאמן כושר, והתחלתי לאמן חבר'ה ביישוב. אתה יודע, אז לא כמו היום, כזה קאטלבלים ומשקולות מודולריות וכאלה. היה לי TRX, כמה גומיות, עוד כמה משקולות קטנות, ובאמת התחלתי לאמן ביישוב, ומפה לשם זה התחיל כאילו לצמוח ולגדול. מעניין שהלכת, אבל כאילו לאזור הפיזי. מבחינת שעבדתי, כאילו? כן. כן, כאילו, אני, זה מצחיק, אני זוכר שגם הייתי מארח, הייתי מארחת במסעדה. אוקיי. Okay. והסתכלו, כאילו, אתה יודע, זה תפקיד, אני לא רוצה להיות חס וחלילה <laughs> שובייניסט, אבל ברוב המקרים עושה את זה בחורה. בחורה. ואז אני זוכר שאמרו לי, כאילו, אנשים ש... קודם כול, כולם ידעו על הסיפור, בסדר? זה היה בכותרות... תוכניות בוקר. ואמרת שאתה גר ביישוב? גר ביישוב, אבל גם בוא נגיד שכל מקום שאני יוצא מהבית עוצרים אותי, מחבקים אותי, אה, מלטפים אותי, אה, מתקשרים, הודעות, טלפונים. אה, אז הייתי גם מארחת וזה, אה, ושילבתי את זה עם האימונים, ובאיזשהו, אני חושב שבאיזשהו שלב, גם במהלך השיקום, החלטתי שאני רוצה להיות פיזיותרפיסט. בסדר? למה? <laughs> שאלה טובה. תשמע, אני הייתי מגיע לשם כל בוקר, ופשוט רואה איך ליטרלי משנים לאנשים את החיים. כאילו, בן אדם מגיע במצב איקס, ושוב, כמובן שלא לא, לא אצל כולם השיקום הוא אה, תמיד מוצלח כמו שלי, אבל אה, בן אדם מגיע במצב איקס, וגם אה, ברמה הנפשית וגם ברמה הפיזית, איך... העבודה הזאת משפיעה בכל כך הרבה רובדים על הבן אדם, שפשוט כאילו אמרתי, טוב, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים. אני רוצה לקום בבוקר ואני רוצה לעזור לאנשים, ואני רוצה עבודה שיש בה אינטראקציה עם אנשים. אני יודע שאני... תמיד דיבר אליי הספורט, בסדר? מן הסתם בהתחלה גם כזה, אתה יודע, שאני לא יודע איך זה אצלך בכיתה, אבל גם אצלנו שתמיד כזה הגברים האלה מתחילים את התואר, אז זה כזה, אני אעבוד בספורט, אני אעבוד בספורט. Uh, uh, דיבר אליי ספורט, אני, אני כבר חובש קרבי, כאילו, אני מכיר קצת את גוף האדם. אז כזה... ואז התלבטתי מה אני, אתה יודע, התלבטויות של בן אדם, מה הוא יעשה עם החיים שלו ואיפה הוא יעבוד, רק שלי זה היה הרבה יותר קל. כי גם דיברתי על זה מצחיק, דיברתי על זה לפני כמה ימים עם, עם חבר, שכאילו, כשאנשים חושבים מה הם יעשו או איפה הם יעבדו, אז זו תמיד החלטה נורא נורא קשה. Uh, אני חושב שלפחות אצלי, ההחלטה הזאת הייתה קצת פחות קשה. אבל זה בגלל מה שהיה, וזה הוביל אותך כן, להחלטה קלה? לא, כן, חד משמעית. לא, יש מצב שאפילו לא היית פיזוטרפיסט, אם, אם זה לא היה קורה? זה לא רק שיש מצב, סיכוי גדול מאוד אפילו ש... שלא. זה באמת, אין ספק שכאילו גם כל העניין עם התאונה והשיקום, וה... אתה יודע, תמיד שאנחנו שנינו חברים בפורום, אתה רואה אנשים כאילו שמתלבטים אם כן ללמוד פיזיותרפיה, לא ללמוד פיזיותרפיה, ואז גם אנשים כמוך וגם אנשים אחרים ממליצים גם לבוא לתספת וגם ללכת לראות. ואני ראיתי את הפיזיותרפיה בממש... מקור ראשון, מה ש... מקור ראשון אינטנסיבי, בסדר? זה לא אה, פריקת כתף לבוא יומיים בשבוע, לא שאני חס וחלילה מזלזל באיזושהי פציעה, אבל... לקום בבוקר, לנסוע לבית חולים, לעשות את התרגילים, להיות עם הפיזיותרפיסטית, לחזור הביתה, לעשות את התרגילים, לנסוע לבריכה, זה היה ממש... אתה יודע, אני התייחסתי לזה כמו תוכנית אימונים למרתון. כאילו, אמרתי, אוקיי, יש לי מטרה, בסדר? אני חוזר אה, להתאמן, אני חוזר בתקווה גם, בשאיפה להתחיל לחזור באיזשהו שלב גם לרוץ, להרים משקולות קצת יותר רציניות. ועשיתי כל מה שצריך בשביל כאילו לעמוד במטרה הזאת. אוקיי, okay, והחלטת ותח... שאתה הולך עם עוד פיזיותרפיה? עשית פסיכומטרי? עשיתי פסיכומטרי. האמת שזה מצחיק, קיבלתי ציון יחסית גבולי. אחת המתאמנות שלי היא בת מחזור שלי, שהיא גם פיזיותרפיסטית. אני זוכר שבאחד האימונים אמרתי לעצמי, בדיוק קיבלתי את הציון הפסיכומטרי ולא נראה לי שאני מתקבל. אז אני אולי אלך לעשות עוד איזה שהוא טיול גדול, ונחזור ונעשה עוד איזשהו, אתה יודע, כאילו, קצת התבאסתי, אבל לא... מה שנקרא פרופורציות. ואז באיזה... ואז נורא רציתי באר שבע. ממש רציתי ללמוד בבאר שבע. בצדק. <laughs> <laughs> התנאים שם היו מאוד גבוהים, יחסית אליי, שוב, אני לא יודע, אולי יש אנשים שהתקבלו קצת יותר בקלות. נורא רציתי ללמוד בבאר שבע, ו... ולא יכלתי, ולא רציתי ללמוד במרכז. בסדר? אני גר, גדלתי בצוריגל, שזה יישוב קטן יחסית ליד כפר סבא, ורציתי לצאת מהבית. רציתי קצת להתנתק, קצת לשנות אווירה, קצת לפגוש אנשים חדשים, גם כחלק... הכל קרה נורא, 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 נורא מהר. כמה זמן באמת אנחנו מהיום שקרתה התאונה ל... התאונה קרתה באוקטובר 24, 24 באוקטובר. ובוא נגיד ששמונה חודשים אחרי זה אני כבר סטודנט לפיזיותרפיה. וואו. כן. באמת מהיר. Yeah. לא, שנה. אבל uh, טסתי לארץ, uh, עשיתי את הפסיכומטרי עוד בגבס, עוד לפני שהתחלתי את הפיזיותרפיה, התחלתי כבר את הלמידה לפסיכומטרי. כל עשר דקות בשיעור לקום, כי אני כאוב. אני עוד עם פרקוסטים וטראג'ינים, ומגיע לשיעור חצי מסטול ממשככי כאבים. Uh, תוך כדי ה... הלימודים לפסיכומטרי, הורדנו את המחור, התחלתי לעשות את השיקום תוך כדי. Uh, קיבלתי את הציון uh, באזור uh, משהו כמו מיי כזה, לדעתי. ושוב, הבנתי שאני לא יכול להתקבל לבאר שבע. לא רציתי ללמוד במרכז. היא אמרה לי, מה עם חיפה? לא, זה אפילו לא עבר לי בראש ללכת ללמוד בחיפה. היא אמרת לי, לדעתי אתה מתקבל, תנסה להזין רגע את הנתונים, ואני מזין, ולא הייתי כזה תלמיד איי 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 בתיכון, היו לי דברים שקצת יותר עניינו אותי, ואני מזין את הנתונים, ואני רואה וואלה שאני מתקבל. לא תכננתי בכלל ללמוד באותה שנה. אמרתי, כאילו, בוא נעבר שמונה, שבעה חודשים מהתאונה, אני עוד רציתי לחזור לטייל. ראיתי שאני מתקבל, התקשרתי לזה, אמרתי, אם אני מתקבל עכשיו ואני יכול לדחות בשנה, אז הם אמרו לנו, תקשיב, זה נורא תלוי בכמה אנשים... נרשמים שנה הבאה, אבל סיכוי מאוד גבוה גם שלא תתקבל, כי הייתי יחסית ברף היותר נמוך. אמרתי, טוב, פסיכומטרי נוסף אני לא עושה. <laughs> נרשמתי, בסדר? <laughs> uh, ללימודים. טסתי להודו, נורא רציתי לטוס לנפאל. Uh, אי אפשר היה לטוס לנפאל, בדיוק הייתה שם את הרעידת אדמה גם כמה חודשים אחרי זה, אז לא יכלתי לטוס לנפאל. אז טסתי להודו ולמונגוליה. Uh, הייתי חודשיים בחו"ל. ובאמת חזרתי ביום חמישי בבוקר, כשביום ראשון לאחר מכן, מתחיל היום הראשון של שנה א'. אני מגיע לשנה א', אתה יודע, לא, לא רשום לקורסים, מסתכלים עליי, או כאילו, מה... היא אומרת לי, ברמה שאתה יודע, חלק מהשיעורים אין את השם שלי, כאילו, לפתוח אתר, מודל להירשם לקורסים, אני כולי, אתה יודע, בוואן במונגוליה עוד uh, מנסה uh, לחפש את עצמי מחדש, כאילו. וככה זה התגלגל. אוקיי, okay, למדת פיזיותרפיה, סיימת ארבע שנים. למדתי פיזיותרפיה, אני התחלתי את התואר הראשון אה, בפיזיותרפיה, זה כאילו נראה לי מטורף עכשיו, כי אני עוד שבור לגמרי פיזית, בסדר? כאבי, ו... עוד, עוד אני פעיל, אבל אני כאוב ברמות, כאילו... כשהתחלתי את התואר הראשון, הייתי עוד מוגדר כ-100% נכות זמנית, בסדר? אני זוכר שקראו לי אחרי משהו כמו שבועיים למדור הקליני, אתה צריך להגיש כל מיני טפסים רפואיים כדי שיוכלו להוציא אותך להתנסויות לאחר מכן. נכון. וקראה ו... לי האחראית לימודים קליניים שלי, ואמרה לי, תשמע, נראה לי יש פה איזה בלבול. משהו פה שאתה מאה אחוז נכות. כאילו, הייתי, אתה מקבל מאה אחוז נכות לאיזה... ש... בגלל הפציעה קיבלתי מאה אחוז נכות לאיזה שנה, שנה וחצי. אמרתי לה, לא, לא, זה לא בלבול, אני, אני כאילו מאה אחוז נכות. אז היא אמרת לי, תשמע, אני לא בטוחה שאתה יכול, כאילו... להמשיך בלימודים. זה מקצוע פיזי, זה צריך להרים, צריך לסחוב, יש מטופלים. מה אתה אומר לה? היא ממש עשתה לי שם, כאילו, קבענו יום, והיא ממש עשתה לי בדיקה. כאילו, <עלה> עשתה לי בדיקה, טווחי תנועה, כוח, תפקוד. אני זוכר שגם הפקיד מביטוח לאומי, שהוא התמיינתי לאיזה ועדת שיקום, שבסוף, שוב, החלטתי לוותר עליה, הוא אמר לי, תשמע, אני לא נראה לי שכדאי לך פיזיותרפיה, זה מקצוע פיזי, כאילו, עדיף לך לשבת במשרד. ואז אני זוכר שלא אמרתי, שנראה לי שלשבת במשרד יעשה לי יותר כאבי גב מלעבוד בפיזיותרפיה. Ee, ובאמת, כאילו, שוב, זה היה נראה לי מטורף, התחלתי את הלימודים גם ברמה הפיזית, כאילו, ממש אה, אה, לא במצב טוב, וגם ברמה הנפשית. אבל שוב, הכל קרה נורא מהר, כאילו, מי שמכיר אותי יודע שאני נורא, כאילו, מתקתק דברים, ונורא הישגי, אה, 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 ונורא כאילו, אה, ברור לי שזה מה שיקרה, אז עשיתי אלף, בית, ג' דלת, ש, שזה מה שצריך לעשות. לאט לאט גם הכאבים השתפרו, והמצב הפיזי השתפר, וגם המצב הנפשי, כאילו הייתי מטפל גם ברמה הנפשית. אפילו באחד החודשים הראשונים בתואר, ירדתי עם איזו חברה טובה לרוץ בים. זה היה אחד הפעמים הרצונות שכאילו באמת רצתי, ואז הייתה לנו אחלה ריצה, כאילו פתאום כזה יש ריצות שהכל מתחבר בהם, אתה יודע, אני עוד כאוב, הכושר. רחוק שנות תור מהמצב שהוא היה בו לפני. והיא <קד> <ויוכל PowerPoint קד> אומרת לי, תשמע, בואנה, אתה רץ לא רע, אולי היא הייתה בנבחרת ריצה של האוניברסיטה. אולי תצטרף לנבחרת ריצה של האוניברסיטה. אתה יודע, אני כאילו, בואנה, לפני שנה אני... חיברו אותי מחדש לחתיכות חתיכות והיא מציעה לי להירשם לנבחרת, כאילו לנסות להתקבל לנבחרת ריצה של האוניברסיטה. אז זה היה נראה לי הזוי. ואז היה הקפטן של הנבחרת יצאה באוניברסיטה, זה בחור שפגשתי בהודו לפני התאונה, כמה חודשים לפני, וטיילנו כמה ימים ביחד. אז פגשתי אותו גם באוניברסיטה, הוא מאוד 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 לחץ, ובסוף הצטרפתי לנבחרת יצאה של האוניברסיטה, התחלתי... בוא נגיד שאף פעם לא הייתי רץ מצטיין, גם בשיא כושרי הייתי מהחלשים ביותר, גם באוניברסיטה וגם באוניברסיטאות עצמם, אבל בוא נגיד שעם התואר ה... המצב הפיזי והנפשי השתפר, ואפילו אני מתגאה להגיד שבריצה הטובה ביותר שלי במרוץ אוניברסיטת תל אביב, אפילו הצלחתי לרדת מ-18 וחצי דקות בחמש קילומטר. שזה... מדהים. כן. כן, זה לא רע. <laughs> לא רע, יחסית ל... שוב, אתה יודע, יש שם חבר'ה שיורדים מ-15, אבל יחסית לבן <laughs> אדם ש... לסיפור גם. כן, יחסית לבן אדם ששנה לפני זה עוד... שכב במיטה אחרי הניתוח, והיה עם גבס על כל הגב, אז זה היה כאילו כזה נקודת ציון יפה. כאילו. אז אני אריץ אותנו קצת קדימה, באמת קצת כן, הזמן קצת קצר, רץ. כן? <laughs> אז אתה מסיים לימודים, זה היה לפני שנתיים, נכון? נכון. משהו כזה? משהו, לימודים לפני שלוש שנים, קצת יותר <laughs> משלוש שנים. קצת יותר משלוש שנים. ואז זה היה, היה לך ברור מראש לאן אתה הולך? אני עד היום מחפש את עצמי. ממש לא. תוך כדי הלימודים קצת נחשפתי לעבודה עם אוכלוסייה מבוגרת, והחלטתי שזה כאילו נראה לי מה שאני רוצה לעשות. שוב, עד היום אני מתעסק גם עם חבר'ה אה, ספורטאים ותחרותיים וכאלה, אבל מאוד אה, אהבתי את העבודה אה, בתחום הגריאטרי, לא בקטע של לבוא למחלקות צדדיות, אלא יותר לפגוש אנשים מבוגרים יחסית ולנסות למנוע מהם להגיע אה, למקומות ה... פחות טובים למחלקות הסיעודיות. התחלתי, סיימתי את התואר, התחלתי לעבוד ב... תוך כדי התואר אני מאמן, כל השנים בחיפה. סיימתי את התואר, עוד במהלך התואר התחלתי לעבוד ב-HB פיזיותרפיה, אצל חסקל, אני מניח שחלק מהשומעים מכירים את הבחור. והתחלתי לעבוד במכבי, גם במכון פיזיותרפיה של מכבי בקריות, במוצקים, וגם ב... וגם ביחידה לביקורי בית, ואחרי שנה אני ומי שהיא היום אשתי, שהכרנו במהלך התואר שהיא גם פיזיותרפיסטית שי, עברנו למרכז, והיום אני עובד במכון של כללית בגבעתיים, ביחידה לביקורי בית, עושה גם ביקורי בית באופן עצמאי, עושה, מטפל אצלנו, אצלנו בדירה, יש לנו סוג של קליניקה קטנה בדירה. Uh, ובאמת בחודשים האחרונים התחלנו, אני ועוד איזה שותף, לעבוד uh, על איזשהו uh, מיזם בתחום הפיזיותרפיה והאימון, אבל זה ממש ממש uh, ממש בחיתולים, אז עוד אי אפשר לדבר על זה כל כך. אבל מה שמעניין אותי זה איך לא הגעת ללוינשטיין, איך לא הגעת לתחום שבגללו החלטת להיות פיזיותרפיסט. אני זוכר שבעוד אחת מה... Uh, אתה יודע, uh, uh, התואר היו בו רגעים די מורכבים. דווקא אצלי, נגיד, ההתנסות של המחלקות הייתה הרבה יותר אמוציונלית, של המחלקות. מההתנסות שיקום. אוקיי. Okay. זה ממש החזיר אותי לימים שאני חוזר. מאזינים לנו גם חבר'ה שהם לא פיזוטופיסטים. כן. אז במערכת... אחר... במחלקות זה, זה באמת כאילו, מגיע לבית חולים, עושה ניתוח במחלקה אורתופדית. בדיוק. משתחרר למחלקה, יומיים, שלוש, ארבע, קצת מוליכים, קצת מזיזים אותך. קצת אישימתי. נכון. קצת ואתה תרגור. או ממשיך למוסד שיקום, או עובר הביתה, או... אז שוב, אצלי ההתנסות במחלקות, קודם כל הייתה יחסית לא הרבה, היא הייתה ההתנסות הראשונה, זה היה בסוף שנה ב', אז זה באמת היה... איפה זה היה? בבית חולים נהריה, והיו לי מדריכות מהממות, באמת, עד היום אני בקשר איתן. וזו הייתה התנסות מאוד אומציונלית, זה ממש החזיר אותי אחורה. אני זוכר שכאילו הרים אותי סטודנט לפיזיותרפיה פעם ראשונה מהמיטה, ואני אומר לו, קראו לו גם אייל, הוא היה סטודנט באריאל. הוא אומר לו, תשמע, לא נראה לי שאני אצליח ללכת. כאילו, הוא שם לי, מושיב אותי פעם ראשונה, אני כמעט... זה במשיקום שלך. במחלקות שלי. כן. כן. אני... אחרי ניתוח. אחרי, אני קרוב לחודש הייתי בשכיבה. Mm. היה אסור לי לזוז בגלל החוליה שהייתה על החוט שדרה. אז הייתי שבוע וחצי בנפאל עד שהטיסו אותי, ואז עוד שבוע. פעם מטורף. כן. אז בטח הישיבה והקימה הראשונה היו... מטורף. סחרחורות, כאילו, אתה יודע, שמו לי את הגרביים גרבי למנוע. הרבה לחץ. כן. אני קם אחרי כמעט חודש שלא... כאילו, הייתי חודש בשכיבה במיטה. גם בחור צעיר, בריא ו... ש... הייתי בחור צעיר, צעיר, בריא וחזק לפני, אבל אתה יודע, פעם ראשונה שאני קם, שמים עליי את ה... וסט קרמי הזה, ושוב, זה היה נורא טרי ונורא... זוכ... מה שבאתי להגיד ששוב, שבא... אני קצת קופץ, אבל באחד ה... הימים קרא לי האחראית התנסויות שלנו לחדר שלה, ושאלה אותי אם אני רוצה לעשות התנסות בבית לוינשטיין, התנסות שיקום בבית לוינשטיין. ואמרתי לה, שימי אותי בכל מקום שאת רוצה. רק לא שם. רק לא לו בבית לוינשטיין. הספיק לי בית לוינשטיין לכל החיים, בסדר? מקום מדהים, עשו איתי עבודה באמת יוצאת מן הכלל, החבר'ה שם היו מדהימים בשיקום יום, אבל אני מרגיש שכאילו... זה יחזיר אותך אחורה בזה. חלק ממה שאני היום זה בזכותם, בסדר? אבל אני מרגיש שאני כאייל יכול להביא את עצמי לידי ביטוי במקומות שבהם אני מרגיש שאני יותר חזק בהם ויותר מחובר אליהם. שיקום עולם מדהים, גם שיקום אורתופדי, גם שיקום נוירולוגי, גם ההתנסות שיקום שלי הייתה... חזקה ומעולה, ועשיתי בבני ציון והיה גם אורתופדי, נוירולוגי, באמת מדהים, אבל אני מרגיש שאני מצליח להביא את עצמי לידי ביטוי במקום היותר אורתופדי, במקום, אני, אני מאוד אוהב את הקהילה. כאילו, לפגוש את האנשים, לעשות איתם תהליכים, למנוע מהם, מה שאנחנו קוראים לו היום, גם אתה יודע, מה ש... רפואה המונעת. בדיוק, ברפואה המונעת. אני מרגיש שהמקום שלי להביא את עצמי לידי ביטוי הוא הרבה, הרבה, הרבה יותר... גדול וחזק שם, בלי שוב חס וחלילה לזלזל בעבודה של אף אחד אחר, וכולם מדהימים ועושים uh, עבודה מדהימה ומבורכת, כאילו. אנחנו ממש נקראת סיום. אה, אני זוכר שגם שאלתי אז את מור, אה, וגם את דנה, שהם שניהם, אמרתי, אני מביא סיפורים מעוררי השראה, גם דנה, אני אה, לא יודע אם שמעת, אבל חיילת שפיגוע פיגוע, תאונת דרכים. אז מ... את הפודקאסטים דנה לא שמעתי, אבל את זה פודקאסטים או ספיר... קיים. אוקיי. ואת שניהם שאלתי את אותה שאלה, ואני גם אשאל אותך. הרי עברת דברים מטורפים. ומעניין אותי לדעת אם אתה יכול לשים את האצבע, מה הוביל את אייל לקחת את עצמו מהמקומות הכל-כך נמוכים האלה, גם המשבר הפיזי המטורף, ולא פחות חשוב, גם המשבר הנפשי העצום. להיות מי שאתה היום, כי אתה יודע, אמרתי שאני שולח את זה גם למטופלים, את הדברים כן. האלה. לפעמים באים מטופלים, נכון, בשבילם זה כל עולמם, אבל אתה יודע, מניסקוס, קרם מניסקוס, או כאבי גב כרוני, דברים כאלה, והם עושים מזה מה שנקרא קטסטרופיזציה, שזה פשוט להעצים את הכאב, ואני רוצה, אני לא אוהב להגיד את זה, לשים לי פרופורציות, אבל אני כן רוצה שנראה אם אפשר לקחת איזה שם. מאפיינים שלך או כלים שאתה השתמשת בהם ושהם יוכלו להיעזר בהם. <coughs> זו שעה מצוינת, אז ברמה ה... אה, אני יכול לחלק את זה לכמה רבדים, אבל אני לא רוצה שזה יימח לי קלישאה, אבל ת, כאילו תמיד... ה, עומר תמיד נמצאת שם, בסדר? אוקיי. Okay. עד היום. אה, וגם אשתי יודעת את זה, אה, ומדברים על זה בבית. אתה ו לא מסתיר את זה. ממש לא, ממש ממש לא. Uh, ולאורך כל השיקום, גם הפיזי וגם הנפשי, אני... היא תמיד שם, תמיד הייתה שם, uh, גם בקשר עם המשפחה שלה, אבל יותר חזק מזה, זה מה היא הייתה רוצה שיקרה. ואני יודע שאומרים את זה הרבה, גם בהרבה סרטים, <laughs> בהוליווד וכאלה, אבל אני חושב שאחד הדברים שהיא הכי אהבה בי, זה ש... <laughs> לקחת בקלות, <laughs> אני לא יודע אם אפשר לקחת את זה בקלות, אי אפשר לקחת את זה בקלות, אבל... שוב, אחד הדברים שיותר אה, מצא בהם חיבור אליי זה לקחת בקלות אה, ולהיות אופטימי ולחשוב תמיד על הדברים החיוביים, ו... ו... ובאמת זה מה שעזר לי להרים את עצמי ברמה הזאת. וברמה הפרקטית, אם שוב, באמת לתת כלים פרקטיים, אז אני ספציפית נורא משימתי. זאת אומרת, שאני קם בבוקר, אני יודע בדיוק איזה אימון אני עושה, מתי אני עושה, כמה אני עושה. באיזה שעה ביום, עד היום, דרך אגב, בסדר? שאני יושב ביום שבת על הלו"ז שלי לשבוע לאחר מכן, דבר ראשון, מכניס את הזמן שאני רוצה לקרוא בהם מאמרים, לקרוא בהם ספרים, האימונים, בסדר? <אח> אני יודע כל יום איזה אימון בדיוק אני אעשה <אח> ומתי, ולא סתם... שם... אז שוב, נורא לנהל את זה ברמה... אתה נורא מתודי, אתה נורא יודע מה אתה הולך לעשות. ו... וברמה, שוב, ברמה היותר אה, הוליסטית, זה באמת כאילו, אני בורחתי במשפחה מדהימה ובחברים מדהימים, והתמיכה אה, מסביב היא, לדעתי, אי אפשר לעבור את זה בדרך אחרת, בסדר? גם ברמה של החברים והמשפחה, אה, זה כאילו, הם תמיד היו שם, תמיד לא עזבו אותי לרגע, גם בימים הטובים יותר וגם בימים הטובים פחות. ומעל, שוב, אני אומר, ומעל הכל עומר, כאילו, תמיד זה מתחיל ונגמר הבא, ועד היום, וזה חלק מזה. אייל, באמת תודה. וזה היה מעניין, אני בטוח שיש עוד הרבה הרבה מה לדבר, אולי נזמין אותך לעוד פרק בעתיד. ורציתי להגיד לך תודה, אני מקווה מאוד שאנשים יקשיבו וילמדו מהסיפור. יש לך משהו אחרון להגיד? שוב, יש עוד הרבה על מה לדבר, אבל אני ממש מודה לך שהזמנת אותי, ואני באמת שמח שאחרי הרבה שיחות, זה בסוף יצא לנו להיפגש ו... ולהקליט את הפרק הזה. תודה רבה לך. תודה, יאללה.